אז לפני כמה מאות שנים היה חי יהודי יקר מאוד בשם הרב ישעיהו לוי הורוויץ. הוא כתב ספר שנקרא שני לוחות הברית, או בקיצור שלה. ובספר השלה הוא מביא תפילה שלא הוא כתב אותה, הוא מביא אותה בשם אחד המדקדקים, תפילה להצלחה בחינוך, בחינוך הילדים. השלה הקדוש כנראה מאוד התרגש מהתפילה הזאת, אז הוא כותב אותה בספר, והוא כותב מעצמו שנראה לו שנכון לומר אותה במיוחד בערב ראש חודש סיוון, ולכן השתרש המנהג גם בערב ראש חודש סיוון, וגם בכלל לומר את תפילת השלה, אם הוא דבסת. למה זה לא בסיוון? שבו ניתנה תורה. שבו ניתנה תורה. והיא מודפסת בהרבה מקומות, ליד הציון של רבי שמעון בר יוחאי, מודפסת התפילה הזאת בגדול, ובהרבה מקומות נוספים. זו תפילה מאוד מאוד קדושה ונפלאה, אבל יש בה הרבה דברים שלא לגמרי מובנים, וכיוון שהרבה מהציבור אומר אותה כל הזמן, ורוצים להבין בה קצת יותר, אז קיווינו שהרב יבאר לנו. אתה הוא השם אלוקינו, עד שלא בראת העולם. ואתה הוא השם אלוקינו, ואתה הוא אלוקינו משבראת העולם. ומעולם ועד עולם אתה כן. ובראת עולמך בגין להשתמוידה אלוקותך באמצעות תורתך הקדושה. מה זה להשתמוידה? להיוודה. להודיע להיוודה. מה זה להיוודה אלוקותך? אם אנחנו מדייקים במילה אלוקות, אז בעל הכוחות כולם מנהיג את העולם כולו על כל ענייניו. על ידי התורה הקדושה, התורה מראה לנו, מספרת לנו, מתארת לנו את הנהגת השם בכל עניין ועניין, די כמידי, דורמי זה בוריילה, כך אני מבין. באמצעות תורתך הקדושה, כמו שאמרו רבותינו זכרם לברכה, בראשית בשביל תורה ובשביל ישראל, כי הם עמך ונחלתך, אשר בחרת בהם מכל האומות. זה רש"י הראשון של התורה. כן, נתת להם תורתך הקדושה, וקרבתם לשמך הגדול, פירוש שעם ישראל נקרא ראשית, והתורה נקראת ראשית. ולכן המילה בראשית אומרת שלמען עם ישראל, למען התורה הקדושה, נברא העולם. על קיום התורה, בא לנו ממך, השם אלוקינו, שני ציוויים. כתבת תורתך פרו ורבו, וכתבת תורתך ולימדתם אותם את בניכם. והכוונה בשניהן אחת, כי לא לתוהו בראת, כי אם לשבת, למלא את העולם ביישוב בני האדם, לשבת יצרה, ולכבודך בראת. יצרת אף עשית, כדי שנהיה אנחנו מצטעים לצטעי כל עמך בית ישראל, יודעי שמך ולומדי תורתך. נראה כמו איזושהי הקדמה, לפני התפילה עצמה, הוא כאילו אומר, ריבונו של עולם, אני מתפלל פה דבר שהוא בעצם אינטרס שלך, כביכול. האינטרס שלך זה שנדע אותך, בשביל זה בראת את העולם, בשביל זה בראת את התורה, בשביל זה בראת אותנו, בשביל זה בראת, ציווית אותנו שנעביר את זה הלאה לדור הבא. נכון? אמנם אדם צריך לומר בשבילי נברא העולם, אבל מצד שני, התפקיד שלי פה בעולם הוא להעביר את הלפיד הלאה. לא שרק אנחנו נהיה צדיקים ונדאג רק לעצמנו, צריכים לדאוג שיהיה לנו המשך. ודאי. וצריכים שההמשך גם כן יעשה בחירות טובות וילך בדרך האמת. ודאי. אז נראה כמו הקדמה כזאת שהוא אומר, כאילו בסך הכל זה גם אינטרס שלך ואני עושה פה... כן, אם רוצה לדייק, אז יש כאן... כולנו צאצאים, צאצאי כל עמך בית ישראל, יודעי שמך ולומדי תורתך. מה זה יודע שמך ומה זה לומדי תורתך? מה זה לדעת את השם ומה זה ללמוד את התורה? לכל זה שני דברים. כתוב כאן, יודעי שמך ולומדי תורתך. אז מה הרב אומר? כן, אולי הוא מרמז, קודם כל שיש עניין גם לדעת, אבל יש עניין גם ללמוד. זאת אומרת, יש מצווה בעצם הלימוד, לא רק לדעת. גם מי שכבר יודע את כל התורה כולה, יש לו עדיין מצווה להמשיך ולעסוק בתורה. זה דבר ראשון. צריך לדעת פה שזה דבר... כמות ה... כמה הוא יודע תורה. זה נקרא לדעת. אז למה פה שמך ולמה פה תורתך? רגע, זה עוד שאלה. אבל קודם כל יש מצווה, כתוב בה... כתוב בפוסקים, שמצווה תלמוד תורה מתחלק לשני דברים. יש מצווה אחת, עצם העיסוק בתורה.
והגית בו יומם ולילה, אפילו אם הוא יודע כבר את כל התורה כולה, זה לא משנה. הדבר השני, יש מצווה גם לדעת, זאת אומרת, לא ללמוד כל יום את אותו הפסוק, את אותו הפרק, יש מצווה לתכנן את הלימוד בצורה כזאת שבסופו של דבר באמת נדע את התורה. התורה היא כולה ישמותיו של הקדוש ברוך הוא. התורה, כן, זה כמו שהרמב"ן אומר בשם הזוהר, התורה היא כולה ישמותיו של הקדוש ברוך הוא, כי שם השם אקרא, אבו גודל אלוקינו. אבל בסוף המצווה היא גם לדעת וגם ללמוד, שגם אנחנו וגם הילדים שלנו. ולכן כל זה רק הקדמה לקראת מה שאנחנו רוצים לבקש. אנחנו רוצים פה להראות עד כמה זה לא בקשה אגואיסטית. זה בסוף בקשה שהיא הכי חשובה בעולם, כי היא הבקשה ממש על התכלית. התכלית, כן. כאילו, עם כל הכבוד לזה שיש הרבה דברים אחרים חשובים בעולם, שנגמור את החודש, נגמור עם המשכנתה, זה לא זה, זה תנאים לקיום של התכלית הזאת. בדיוק, זה הכל דברים חשובים, אבל הם כאילו בצדדים. זה עכשיו הבקשה שהיא כאילו העצב הכי מרכזי, שממנו אחר כך משתלשל כל שאר הבקשות. שגם אנחנו נהיה קרובים לתכלית, וגם שצאצאנו נהיה קרובים לתכלית. ומה יהיה תכלית? תורה, שנהיה אנחנו יודעי תורה ולומדי תורה. אני אין בית המדרש בלי מחלוקת, זאת אומרת, בלי שקלא וטריא. התכלית לא יצא מידיעת התורה וידיעת השם. התכלית היא הענקת הטוב שאין למעלה ממנו, מהבריר אלינו לברואים, לנו. אנחנו היום מייצגים את כל עם ישראל, מערכת כהנים וגוי קדוש, אנחנו בעצם מייצגים את האנושות כולה. איך זה יצטמצם לעם ישראל? יש בדרך השם תיאור שלם, איך דור אחרי דור, דור אחרי דור, לא רצו, לא רצו, לא רצו, עד שבסוף עם ישראל קיבל, נעשה ונשמע. בספר דרך השם, של הרמח"ל. כן, בספר דרך השם. והתכלית היא הטוב שעין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למחכה לו. זה התכלית. הטבה שאנחנו לא יכולים לתפוס אותה. לא יראני אדם החי. הדרך היחידה להגיע להטבה הזאת, שזה התכלית של הבריאה כולה, היא על ידי ידיעת שמו, יזבורך, ולא לימוד תורתו הקדושה. אלה שני האמצעים כדי להגיע לתכלית הזאת. אז זה מה שהוא אומר, בשביל זה באנו לעולם. חשוב שנדע את זה, חברים. לא להפוך אמצעים לתכלית. זה אחת הבעיות, אולי הבעיה המרכזית של האנושות כולה לעוד דורותיה, אבל בימינו רואים את זה ממש בצורה הכי בולטת שהייתה, כיוון שכל העולם כולו כפר אחד, ככה קוראים זה, לא? וכל המבנים החיצוניים מתמוטטים והולכים פיננסים, מחשבים, שווקים, העברת כספים, כל הדברים האלה, וזה ברור, כן? מי שלא רואה את זה, אוהב לתת. ממילא, גם אנשים נשארים מתוסכלים, אז מה כן? אז מה כן? זה כן. לדעת שבשביל זה באנו לעולם. להגיע לתכלית היחידה, שבאנו כבר העולם, זה הענקת הטוב שאין למעלה ממנו שהוא עצמי, בבורא עולם בכבודו ובעצמו. וכיוון שהקודש הבריאו והורייתא ישראל חד, אז האמצעי היחידי שמאפשר לנו באמת להגיע לתכלית זה לימוד תורתו הקדושה, אבל לדעת את שמך, אני אומר פה דרוש, עניין הדעת הוא עניין החיבור, הדבקות, והידע אדם את חווה, זה דעת, זה חיבור, זה לא רק ללמוד את התורה הקדושה, אלא על מנת להתחבר עליה ולהידבק בה ולקיים אותה, ויהיו לבשר אחד. האדם בתכלית הסופית שלו נברא על מנת שכל מה שמוביל אותו בחיים יהיה התורה והדבקות בתורה באהבה ובירה. זה סיכום כל הדבר כולו. שני עמודי העירה, שני עמודי העבודה זה האהבה והעירה. כך אומר הרמח"ל בדרך השם, בפסילת ישרים. האהבה והעירה זה הריתים, זה האפשרות של הדבקות, והדבקות הזאת היא התנאי ההכרחי, והוא לא יכול להיות בלי לימוד התורה ובלי ידיעת שמו יזבורך. ידיעת השם פה דבר דבקות בו,
ואם אדם עושה את זה, עכשיו אותו חיכו. עכשיו, יכול להיות שלפעמים הוא חייב, בגלל כל מיני סיבות, שהתורה עצמה מצווה עליהם, לעבוד כך וכך שעות ביום, והוא לא יכול להשקיע כמו אחר, שיש לו אפשרות ללמוד הרבה יותר. זה לא מעלה ולא מוריד את התכלית עצמה. כך גומר המסילת ישרים את עניינו, יכול להיות אדם בעל מלאכה פחותה ולהיות חסיד גמור. שם החבידה חסידות היא לא חסידות זאת או אחרת, אלא להיות חסיד, להתחסד למקונו. טוב, רק הערה הזאת לגבי מה שהוא אמר כאן, יודעי שמך ולומדי תורתך. ובכן, אבוא אליך השם מלך מלכי המלכים, ואפול ואפיל תחינתי ועיניי לך, ועיניי לך תלויות, עד שתכונני ותשמע תפילתי להזמין לי בנים ובנות, וגם הם יפרו וירבו, הם ובניהם ובני בניהם, עד סוף כל הדורות לתכלית שהם ואני ואנחנו כולנו יעסקו בתורתך הקדושה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה, והאר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך, לאהבה יראה את שמך. אנחנו אומרים את התכלית כולה בכל תפילה כל יום. אבינו, אב הרחמן, תן לכולנו חיים ארוכים וברוכים. מי כמוך אב הרחמן זוכר את צורם לחיים ברחמים, זוכנו לחיים נצחיים, כמו שהתפלל אברהם אבינו, לו לו יחיה לפניך. הכוונה הוא פרשור רבותינו זוכרם לברכה ביראתך, כי על כן באתי לבקש ולחנן מלפניך, שיהיה זרי זרע וזרע זרי עד עולם, זרע כשר, ואל ימצא בי ובזרי ובזרע זרי עד עולם שום פסול ושמץ. אך שלום ואמת טוב וישר בעיני אלוקים ובעיני אדם, ויהיו בעלי תורה, מרי מיקרו, מרי... מה זה מרי? בעלי, לא אדון, לא? בעלי מקרא, זאת אומרת, מרי מיש, מיקרא, מרי מישנה, מרי תלמוד, מרי רזה, מרי מצווה, מרי גומלי חסדים, מרי מידות תרומיות, ויעבדוך באהבה ובעירה פנימית, לא עירה חיצונית, ותן לכל גבייה וגבייה מהם די מחסורה בכבוד. לא, קודם כל, מה זה? בעלי תורה, מראי מקרא? למה בעלי? למה מראי? מה זה תורה? מה זה משנה? מה זה תלמוד? מה זה רזה? אמרו, יש לנו רגע. אני לא יודע, מקרא זה מקרא, משנה זה משנה. אני לא יודע, לא יודע עכשיו כך. מראי בתורה, בעלי. זאת אומרת, ביילים שהוא בעלים הזה, הוא מונח בתורה וזה תורתו שלו. אז הוא מפרט, יש גם משנה ותלמוד ורזה, אולי הרב יסביר לנו מה... רזה, זה סודות התורה. לא צריך להסביר שום דבר. יש פרט, פשט, דרש, רמז, סוד. זה גם אומרים פשט, רמז, דרש, סוד, כי זה פרדס. אבל סדר באמת הוא פשט, דרש, רמז, סוד. אפשר להביא דוגמה לזה. בין אדם לחברו, כדוגמה, יש כל מיני אפשרויות של קשר ודבקות זה בזה. יש חבר שאתה מגלה לו באמת דברים שלא תגלה אותם בפומבי. אתה מגלה אותם רק לו. ואם החבר נענה לך באותם הדברים העמוקים שאותו אתה משתף, כי את לא משתף סתם, אנחנו לא עושים פה, מדברים על רכילות, רכילות מתכוון להגיד מילה כזאת כללית של לספר דברים מעניינים.
לא זה העניין. העניין הוא שאם אדם משתף את חברו בדברים שהם נוגעים לרגשות עמוקים מאוד, ליצר עמוק מאוד, לקלקולים עמוקים שצריכים תיקון, וכו' וכו'. מה שהאדם נברא לעולם הזה, הוא נברא בשביל לפשפש ומשמש. נוח לאדם שלא נברא בשביל נברא. עכשיו שבא יפשפש וימשמש. עכשיו שהוא מפשפש וממשמש, אז הרמח"ל מגדיר, פשפוש זה בין הדברים. ומשפוש זה בדברים הטובים עצמם. ויורד, ורוצה לבדוק מה מונע אותו, ואיזה עיכובים ומניעות ואויבים נמצאים בדרך לעבודת השם, ומטפל בזה. האדם הזה, הוא עושה את התכלית כי הוא מסיר את המניעות, מסיר את העיכובים. ועד כך שגון אומר שכשאדם נברא, זה לשבור את המידה שלא שבר עד הנה. פסוק מפורש. החזק במוסר על טרף, נצרע כי היא חייך. זה החיים שלנו. אולי זה כבר מבאר גם את ההבדל בין יראה חיצונית ליראה פנימית? זה מה שרציתי להגיד. שזה יראה פנימית, כלומר באמת השתתפות. האדם משתף את עצמו עם אבוי רואלום בגילוי הדברים ומבקש על זה, והתחנן על זה. ומבקש את הגילוי הזה של מסתרות נקייני. אולי בדור הזה זה גם יכול להגיע לא רק דרך פשפוש ומשמוש מה עשיתי לא טוב, אלא גם דרך פשפוש ומשמוש מה עשיתי כן טוב, ויעזם. הכל, מה השאלה בכלל? מה השאלה? ודאי, נכון, זה גם יצרה לראיית הכל בצורה חד צדדית של ייאוש ודכדוך ונפילה, ואני לא מצליח. וזה אותו יצרה כמו גאווה. שום הבדל משני הקצוות האלה. זה אותו יצרה. שופוני אני, שופוני אנס, אני, ואני כלום, אני לא שווה כלום. אותו דבר. נכון? גם זה, אדם צריך להיות, יש סוד נורא. אתה רוצה לשמוע סוד נורא, אתה לא מברן. יש משהו, אתה תיזהר, כן? דן. יש פה מטף. סוד הזה נראה אני. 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 למה זה כזה סוד נורא? כי אף יצור בעולם לא יכול להגיד את המילה אני, חוץ מהמין האנושי, ורק עם ישראל יש לנו את המיטה של אני. מה זה כשהאדם אומר את המילה אני? יש מישהו כאן, בי, דבר עכשיו על רבורה, שיושב פה לידך, משמאלך. כשאני אומר את המילה אני, נגיד, אני בסדר, אני לא בסדר. נהגתי לו. מי מדבר? מדבר פה איזשהו אני, שמסתכל על אני, ומתייחס אל האני הזה שהוא מדבר עליו כעל מושא. אני לא בסדר. לא האני הזה שמדבר הוא לא בסדר. האני שמדבר מסתכל על האני, ואומר, האני הזה הוא לא בסדר. נכון? וזה כל הסיפור כולו. מי זה האני ההוא? שמדבר על האני הזה שהוא מושא. זה אני השם. שניים יכולים לומר את המילה אני. אני השם ואני אני. וזה סוד גדול מאוד. רבי יצחק חובר, תלמידו של הגאון, אומר שהאני הזה, מה זה פעמיים בפסוק? ראו אתה כי אני, אני הוא. ואין אלוקים ממדי. מי הם שני האנים האלה? אומר רבי יצחק חובר בשם הגאון, שאני אחד זה אני עד אין סוף, ואני השני זה אני עד אין תכלית. אני הראשון מתייחס לבורא עולם, אני הראשון מתייחס אל הנשמה האלוקית שבתוכנו, ואין זו עד אין תכלית. זה הסוד, למה אני אומר זה סוד שהוא הכל? כשאדם עושה את החלוקה הזאת, הוא מסתכל, עובד על זה.
עובד, לא נותן לעני האלוקי הזה להישתף בעני התאווני, בעני החומרי, בעני שהוא מורכב משניהם. רק האדם מורכב משני חלקים כאלה. אני הנפש האלוקית, הנפש הבהמית, אז אני זה לא הנפש האלוקית וזה לא הנפש הבהמית, אלא זה מה שביניהם, שאם הוא מגיע באמת לעני הזה הוא, בפסוק נאמר הוא אתה כי אני, אני הוא, כן? כשמגיע להוא, ששם זו מילה נסתרת, כן? אז אשרי מה טוב חלקו, זה עניין הדעת, שהוא בין החוכמה לבין הבינה, בין המשפיע לבין המקבל, בין השמיים לבין הארץ, בין הימין לבין השמאל, בין חסד לבין דין, האמצע. הדעת הזאת שמייצגת את אותו חלק שאין בו דיבור, כן, הוא נקרא כתר. הדעת מייצגת אותו. אז אם הוא מגיע לאותו הוא, ויודע לשקול את שני הצדדים האלה, צורכי הגוף, מה שהכרחי לגוף, ויודע לשקול את התכלית האמיתית שהנשומה, אשריו מה טוב חלקו, הנעים גורלו. ועל זה חייבים ללמוד את פנימיות התורה. וזאת הדרך להגיע לאותה יראה פנימית שהוא מדבר עליה. כן. שזה עבודה. אם תחפשנה ככסף, איך הם התמונים תבקשנה. בדיוק. זה לא משהו שאפשר לסמן ויהיה כבר יראה. וזאת הדבקות האמיתית בבואי רואה לא משהו עין. אני זכור ואומר שעוד מילה, לא רציתי להגיד אותה, אני אגיד אותה עכשיו כבר, אם משך לו אותי בלשוני, להפוך את העני לעין, זה תעני להוא. להפוך את העני א' נ' י', זה אותה מתיות כמו א' י' נ'. זאת אומרת, להתעיין אל הבורא עולם. אין לי רצון שלי. השם שפתיי תפתח, כמו מנפש החיים. אתה פותח את השפתיים, אתה מוציא את דברים. אז רגע, רק תרגום המילים קודם. עין זה לא כלום. לא. עין זה משהו שהוא מאוד מאוד אמיתי ומוחשי, רק הוא החלק הנסתר. חוכמה מעין תימצא. נכון. מגיע ממשהו, רק הוא נסתר ממני. ובכל דבר יש את החלק הנגלה ואת החלק הנסתר. גם בי יש את החלק הנגלה ואת החלק הנסתר. אני זה לא רק הבשר והאור והעצמות, אני זה גם משהו פנימי יותר. וגם בבורא עולם שאני פונה אליו יש חלק שהוא בהכרה נסתר. וגם לא מערכת הפסיכולוגית ולא מערכת הגיאולוגית ולא ארכיאולוגית. המערכת היחידה שיכולה לתאר לעצמך את העני שלך זה התורה. כשאתה עוסק בתורה ואתה מגלה מי התורה, אתה מאמת, שבית השם לנגדי תמיד, מאמת בעין את התורה מולך, ואתה לך אפשרות לבדוק אותה למשמש ולפשפש. כשאתה מפשמש בזה, בשביל זה נברא העולם, אז אתה מצליח להוריד, משתדל, מבקש, הכל עם תפילה. כמו שאומר אמר כאן בתחילת דבריו, השלה הקדוש. הכל, אין בלי תפילה. אי אפשר בלי תפילה. אז אתה מצליח להוריד איזושהי קליפה שמקרבת אותך לאותה התעיינות באלף אל הבורא. כי גם בבורא יש חלק נגלה כביכול וחלק נסתר, בהגדרה יש משהו בקדוש ברוך הוא, כן. שהוא נסתר, כן, י' כ' ו' כ', השם שלם, אנשי כיסאו, כן. אני השם אחד, הוא שמו אחד, כן. גם בבורא יש משהו נסתר, ולזה כן. מתייחסים בברכות שאומרים הוא, לשון נסתר ולא נכון, לשון נוכח, נכון. בכל ברכה. ובכל ברכה אומר את הנגלה והנסתר, כן? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. אתה אומר אלוקינו מלך העולם. אשר קידשנו מצוותיו, לא קידשתנו במצוותיך. לא, אתה קידשנו מצוותיך, אלא קידשנו מצוותיו. כי יש את החלק הנסתר. וברגע שאני יודע את זה, ואני פונה אל החלק הנסתר, ואני מבין שהחיים זה מסע וחידה, ואני רוצה לגלות עוד מהנסתר, אז אני בקטע. זה לא סתם נסתר, אתה רוצה להתקרב יותר, להתדבק בהשם. זה הדבקות, רמב״ם מפורש, שהתכלית היא הדבקות, אבל היא לא תיתכן בלי החוכמה לפניה. כמו שעדי רן, הזמר, הגדיר את זה, להיות או לא להיות, זאת השאלה. להיות את הלא להיות, זאת התשובה. זאת אומרת, זה מה שהרב אולי התכוון שאומר להתעיין, כי זה שורש כן? מעניין, לא שמעתי אותו כל כך, לא. חוץ מהרב. להתעיין באלף. כן, באלף, ודאי, ודאי. זאת אומרת, עוד פעם, אנחנו לא יכולים... אבל אנחנו עושים את זה רגע בפועל, רגע, זה מופשט, זה מושג מאוד יפה, הוא מופשט מדי בשבילי, אני יודעים מאוד פשוט. מבקשים על זה הכי פשוט בעולם. אם אתה מבין את המבנה. בלי הבנת המבנה, לא מתחיל שום דבר. צריך ללמוד את ספרי השקופה על המבנה האמיתי של הבריאה כולה. אני מזכיר... מה, מציץ רגע על איזה ספר? דרך השם. דרך השם של הרמח"ל. מסילת ישרים, כן. וחובות הלבבות, זה דברים הכי פשוטים, זה מבנה
שבא בורא בעולם אתה ומדבר איתנו, מדברים איתנו אותם גדולי עולם על התכלית ואיך להגיע אליה. אני בסיכום הזה אומר, זה בכלל לא משנה, בדם שאנחנו רוצה ללך, במולכים אותו. אם הוא מבין שיש מבנה, איך מתחילים לסיעת שרים? יסוד העבודה ושורש החסידות האמיתי הוא שיתברר ויתאמת לאדם גם פעם שיתברור ואימות. יש כאן שני דברים, יסוד ושורש. יסוד זה בניין, והיסוד קודם לשורש. אם אין לך בניין, אין שלד. זה כמו שלד של האדם. אם הוא אין שלד, אז הכל מתמוטט. חס ושלום, בר מינן. אבל השלד הוא כמובן לא התכלית. השלד מעמיד את האדם. אבל יש פנימיות של האדם. מה היסוד ומה השורש בנמשל? שקשור במוח ובלב. לא, בנמשל, מה היסוד ומה השורש? כאילו, מה המטרה? מה כאן היסוד ומה כאן השורש? מה כאן יסוד היסוד זה מילה שמתייחסת לבניין. ושורש דבר של צמיחה. זה אני מבין במילים של מסעת ישרים. אני שואל מה זה אומר עבורנו. אז אני חושב, זה דיברנו עד עכשיו. כשיש מבנה ברור, אז אני יכול לחתור אל ההדבקות עם השורש. שיש מבנה ברור. המבנה זה לימוד התורה. מבנה זה קודם כל להבין למה בורא עולם ברא את הבריאה כמות שהיא. להבין את המצוות. למה יש פה ארבע פרשיות ופה פרשייה אחת? מה העניין? מה זה העניין של לב ושכל? כשאתה מלאות על ידיך ואתה מבין עיניך. אני לא צריך להיות גולם, להגיד טוב כתוב אז אני עושה. אלא באמת חייבת להבין לעומק. בזאת יתעלל המתעלל, יסכל וידוע אותי. זה בדיוק היסכל וידוע. תורה וידיעה. עכשיו, ברגע שאני לומד על מנת לעשות, על מנת לשמור ולעשות, כמו שהוא אמר קודם, וקורא את הספרים הנכונים, אז בסוף המטרה היא לא רק להיות דיסק און קין, חמור נושא ספרים, אלא בסוף המטרה של הלימוד הזה הוא גם חיבור, הוא גם דבקות. דבקות בשביל זה, זה, הדבקות היא התכלית. אבל אי אפשר דבקות בלי לימוד קודם, כי זה, אז... זה ברור. דיסטיקה ברור. כך לשון הרמב״ם, רמב״ם הוא לא קשור, הוא לא חשוד על בבאות. זה רמב״ם. הוא אומר מפורש שבלי החוכמה לפני הדבקות זה לא מציאות. עכשיו אני מבין, כן. זה לא מציאות. אתה צריך להבין את התכלית, איך המבנה, למה יש ארבע דברים, למה יש דומם וצומח וחי ומדבר, ומה הקשר ביניהם, ואיך מדומם נהיה צומח, מי צומח נהיה חי, ולהכיר את הגוף שלו, למה יד ימין היא המיומנת, למה יד שמאל היא הקהה, והאם זה כבה, אני אגיד לך מה הפניות מלמדת אותך. בעצם זה נפש החיים, חב חיים ולא נדר, צועק למה, שהמשכן והאדם והעולם בנויים בתבנית אחת. אדם בר מינן בר מינן, שמכניס מחשבת תומה במזיד לתוך מחשבתו, לתוך נשמתו, יותר גרוע מטיטוס בבית קודש הקודשים. מה שהוא עשה שם, עשה מה שעשה. לכאורה באנו פה להתפעל לידיים, ובסוף הסתבכנו בנתח רציני מאוד, מחייב רגילות. אתה שאלת, אומר רזי. בנתח ליתנו בעולם. אתה ציטטה. הוא מכניס לנו את זה פה, בדלת האחורית. זה באמת הגאונות פה של השלה. זה לא סתם, אני צדיק, אני בסדר, אי רצון שילדה יהיו כמותי. כן. לא. הוא אומר, גם אני, על הדרך... אוי ואבוי, יהודי כמותי, לא הייתי מבקש. כן, לכן בדיוק מזה הוא בא להפוקה. הוא אומר, אלו, גם אתה, בוא רגע תראה מה התכלית. ותן אולי דוגמה אישית דרך זה שתהיה מחובר יותר, כי העולם הוא חידה וכל דבר מייצג משהו, ויש סודות ויש שירה פנימית ויראה חיצונית. דרך התפילה אני לומד גם על עצמי כמה אני צריך יותר לדייק את עצמי, ואז שלב ב' גם להתפלל על הילדים שלי. ודאי, ודאי, זה כל העניין. אתה זוכר מה אתה אומר, לדעת מה אתה אומר, אחרת זה מה? שיהיה טוב, נו. תגיד שתי מילים. כל הזמן, לאורך כל התפילה, הוא התחיל עם בריאת העולם ובריאת התורה, וזה התכלית. אחר כך הוא ממשיך שגם בי, שגם אני אזכה, שאנחנו, כולנו, כל הזמן הוא מדגיש. התפילה היא גם על עצמנו, לא רק על ילדינו. כן. גם אנחנו עוד צריכים תפילה. כן, אגב, נפש החיים, אני חושב שזה מה שהספר, הוא גלוי לעיני כל, והוא נכתב לכל הכל. והוא לא מדבר על סוד התורה, הוא מדבר על המבנה שכל יהודי ויהודי בעולם צריך לדעת אותו. את הקשר הפנימי האמיץ והחזק בין המשכן ובין העולם ובין האדם. ולדעת מה אנחנו פועלים גם בעולם.
זה דבר הכי נורא. מה זאת אומרת? מה אנחנו פועלים? שזה, זה יחס פנימי, אני אומר את זה בצורה גסה נגיד, בין שתי אפשרויות שיש בזה הרבה עדינויות והרבה מורכבויות, הרבה בגדול. אני עושה את הדברים על מנת לצאת דחובה, אני עושה את הדברים על מנת להגיע לתכלית של הבריאה כולה. אני יוצא את דחובה, יצאתי את דחובה, יש גם ביטוי כזה, יצא. יצאת או לא יצאת, אמרת לזה, אמרת דומו, יצאת בדיעבד, יצאת גם על העץ, בסדר, יצא. מבחינת הכוונה, שהכוונה שלנו צריכה להיות כוונה של שותף ולא כוונה של פועל? כן, מה אני עושה פה? באתי לעולם הזה לעמוד במבחן, קיבלתי הכל וי, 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 אני מקבל עולם הבא. הייתכן שתורתנו הקדושה, של נביאים ותנאים והמוראים וראשונים ואחרונים, ואני אמין לו, המוחות הכי גאוניים בעולם, הכי גאוניים בעולם, בזה מסתפקים, תעשה את כל הזה, לא צריכים אותו, תלמד רמב״ם, תעשה את כל המצוות, קיימת, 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 מנע, נמנעת מהלווים, אתה צדיק, קיבלת במבחן 98, מגיע לך עולם הבא. זה לא ככה? לא, זה לא ככה. ילמדנו רבנו, מה זאת אומרת? זה אנחנו מדברים. האיש והאישה נבראו כדי לתת דוגמה למבנה של הבריאה כולה. בסוף פרשת וישלח יש שם המלכים, וימלוך וימות וימלוך וימות וימלחמות, עד מלך הדר. מלך הדר, כולם מתו, כולם נשברו, זה כל זה כמו כלים שנשברו. מגיע מלך הדר, האדיר את כל המלוכים. פתאום, מה קורה מלך הדר? בשם אשתו מהתבל, בת מטרד, בת מי זהב. מה פתאום עכשיו נכנס כאן? אישה, נכון. זה הדוגמה. הוא היחיד מהמלכים שמוזכרת אשתו. נכון, ואנחנו בכל בית כנסת של אחינו הספרדים, ושזה יהיה גם בצד של אחינו האשכנזים, לשם ייחוד קודש הבריאה ושכינתה, לפני ברכה ולפני מצווה, ולפני כל פעולה ולפני כל לימוד תורה ולפני הכל. מה זה הייחוד הזה? חיבור הבורא עולם עם העולם, וזה משול לאדם ואשתו, לאיש ואשתו. והקדוש ברוך אומר לעם ישראל, פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי שראשים לטל כבשותי רסיס ללילה. טל גימטר 39, שם י' כ' ו' כ' במילו אלפין, זה הכל דברים, לא, קבולה, קבולה זה, זה, זה גבוה, איזה גבוה? יש מילוי לאותיות, אתה אומר י' זה י' ו' ד', ק' זה ק' א', ו' זה ו' א' ו', ק' אחרון ק' א', י' ק' ו' ומי הוא אלפין, י' ו' ד' 20, ק' א' 6, 26, ו' א' א', 13, יחד 39, זה הטל. חושבים, הטל, למי הוא נותן את הטל הזה? האחרון של שם הבאי, שהיא נקראת מלכות. זה דברים שהם גלויים, בשביל מה נכתב ספר דרך השם? בשביל נכתב ספר דרך יצחיים. זה הכל דברים שמוחות שיודעים לפלפל בתוספות ובקצות החושן שלא ידעו בזה. ויש ויכוח. הרמח"ל כתב בספר שורם השלם כוויכוח בין החוקר לבין המקובל. והחוקר שואל, בואו, היום הספר הזה יצא בסייעתא דשמיא, ובסייעתא דשמיא גם לפני כמה שנים התגלה בלנינגרד, והוא כתוב, כל המסילת ישרים, אבל בצורה של ויכוח, תשובה ושאלה ותשובה, שאלה ותשובה, בין החוקר והמקובל, בין המוח לבין הנשמה, ויש גם דעת תמונות. זה דברים, זה ספרים מחייבים, יסודות א' ב' של כל עבודת השם. שמעתי משל יפה שאחד פעם נפל לפסי רכבת והרכבת התקרבה, הוא נפל בתחנה, הרכבת התקרבה, אף אחד לא רצה לרדת להוציא אותו כי עוד שנייה הרכבת מגיעה, זה סכנת מוות. אז בן אדם אחד קפץ לרכבת, הוציא את ההוא וקפץ החוצה, הצליח להציל אותו בשנייה האחרונה. אז כולם מחאו כפיים, באו זה, שאלו אותו, איך היה, קיבלת את האומץ להציל בן אדם? הוא אומר, האמת היא שאני ממהר לעבודה, אני ידעתי שאם אני לא אציל אותו, אז... הרכבת תתעכב. הרכבת תתעכב, אני אפספס, אני אשתבר. אני בסך הכל לא רציתי לאחר לעבודה. אז לכאורה הוא עשה את הדבר הכי גדול בעולם, אבל עם הכוונה הכי אינטרסנטית.
בעצם מה שהרב אומר זה שהכוונות שלנו משנות, אנחנו לא רק פועלים, אלא אנחנו סוג של שותפים, נכון? מוזכר אפילו ללשון. נעשה שותף עם הקודש ברוך הוא במעשה בריאה, ולא מה זה? תמתי, תמתי. כן, זה הדברים היסודיים, להבין בתוך איזה מערכת אנחנו פועלים. שנתן לנו את תורתו, אנחנו כאילו באמת קיבלנו פה מקום לשלוט, או לא יודע, לשלוט, אבל להיות שותפים. כן, בבמה, באיך זכינו. כן. זה מחייב. נכון. זה מלחיץ קצת. נכון, אז אולי בגלל זה לא רוצים. זה לא מלחיץ. כן, זה מחייב. מחייב. זה מחייב, נכון, נכון, להיות יהודי לא זה מחייב. אין חיוב יותר גדול מזה בעולם. אבל זה גם בטח מספק ומתגמל. שיא השמחה. כן. שמעתי פעם את הרב אומר שהוא המאושר ביותר בעולם. כן. כשמבינים מה זה מאושר. כי הרי כתוב, אשריך וטוב לך. אז טוב לך זה בעולם הבא אומרים חזל. אשריך בעולם הזה. מה זה אשריך? אתה מקבל אישור. אתה יודע שאתה בקטע. אתה יודע שאתה בקטע, שאתה לא מבזבז את החיים שלך. אני רק חושב על הרגע. אוי. אני חושב על הרגע. שלא יתממש הפסוק הזה לא בי, לא בך ואף אחד מעם ישראל. כחלום מהקיץ השם, בעיר צלמם תבזה. כמו שמתעוררים מחלום, מתי זה בעיר? כשבור נראה זה ירושלים של מעלה. זה נקרא בעיר. זה ייחוד כל שכינתה. פתאום הכל גלוי. פתאום הכל ברור. פתאום מבינים כל פרט בכל ההיסטוריה האנושית. למה היה כך, ולמה בדיוק, ולמה בדיוק, בדיוק, הכל בכל מכל כל. והתכלית האמיתית תתברר. אז בעיר, בייחוד הזה של קודש הבריאה ושכינתה, שעליו דיברנו, הצלמים כולם יבוזו. בעיר צלמם תבזה. אנחנו בונים צלמים. והצלמים האלה, יש חלק מההגדרות שהצלמים האלה הם גם דתיים וחרדיים. זאת אומרת, יש לנו איזושהי תודעה כוזבת שכזאת, שסוחפת אותנו למלא את החורים ולבזבז את הזמן על כל אחד והשריטות שלו והשטויות שלו, אפילו עם שטויות דתיות, זה לא משנה. אני אביא דוגמה. אני אביא דוגמה. זה נכון קודם כל? 100% מדויק, אני אביא דוגמה לדבריך. כן. לדבריך אני אביא דוגמה. ולמה אני אביא את הדוגמה הזאת? כי הדוגמה הזאת היא... יש הרבה דוגמאות אחרות שאני לא רוצה להביא. שלא רוצה להתחיל להזכיר שמות ולהתחיל להגיד, הוא מדבר על זה, מדבר על זה. אבל היום בדוגמה, דיברתי בישיבה. בישיבה גדולה. מלא תלמידים היו שם. ושאלו שאלות לעניין. ודיברתי על הדבקות הזאת, מבוטאת בפסוק, במשלי. פרק י"ז, פסוק כ"ג, חזר את זה הרבה פעמים, שועד מחק רשע ייקח להטות אורחות משפט. רש"י הקדוש, הקדוש ברוך הוא מקבל דברי הכנעה ופיוס, מחק הרשעים, מהמקום הפנימי הזה שאנחנו מדברים, להטות אורחות משפט, להפוך דינו מרע לטובה. הדבקות בקדוש ברוך הוא בכל תנאי, ואפילו מוגדר כרשע, אפילו כרשע. כאן בכל מהאנחנו שאנחנו לא רשעים. מקסימום אנוסים, מקסימום שוגגים, אבל לא רשעים. דיברתי על הפסוק הזה. ואז בחור אחד הגיב ואמר, אבל הרב, מלמדים אותנו בישיבה על להיות גדולי הדור. אני אומר לך, זה ביטא את כל העניין. זאת אומרת שגם זה צלם, צלם, כבוד חיצוני. קריה צלם, שנקרא גדול הדור. מחנכים אותך בישיבה, זה לא נכון. מחנכים אותך להיות עבד השם. והיה מה שם משה עבד השם. בכל ביתי נאמנו. והוא בורח אל המדבר. ולקח 7 ימים, התפקיד הכי נשגב, שהמין האנושי ידע אי פעם, להוציא את עם ישראל ממצרים ולקבל את התורה. ולקבל את התורה. 7 ימים הוא מתווכח איתו. הוא אומר לו, אותך אני רוצה. עד שבסוף, ויהי חרף השם. מי כועס? מי שמפסיד את הוויכוח. מועד שמנצח. הוא זוכר בזה שאין דבר מעצמו, השם שפתיי תפתח, הכל ממנו דבר שמו. לשם הוא הגיע. זה אומר דוגמה לצלם, שזה פשיטנו, ודאי גדול הלאה, ודאי, תראו אותו, תראו. זה להיתפס בדימויים חיצוניים, זה בדיוק מה שהוא אומר.
לא יראת השם חיצונית. דימויים חיצוניים שהם השם ירחם. הם, לא, הם רחוקים מהתכלית, כי רחוק ממזרח ומערב. לחנך אותך להיות עבד השם. עבד. עבדיים. טוב. זה לגבי עצמנו קודם כל, שנצליח לדייק את עצמנו, לעבוד עם יותר יראה פנימית, על ידי לימוד, על ידי תפילה על זה. ואז הקומה הבית, שאנחנו מבקשים את זה גם על הילדים שלנו. זה כבר יותר מורכב. כי אני אמנם בעל בחירה, אבל אני יודע לקרוא ולנסות. נכון, אז יש שאלה שלמה. יש להם הרבה גם דברים אחרים. לא רק זה, גם לי. איך אתה מבקש על יראה, שכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, אומר החזון איש, עכשיו לא מזמן קראו לי את זה, קטע שקראו באיזה קובץ, אני לא זוכר כרגע את הספר, אבל תלמידי החכמים ביניהם ידעו למצוא את זה. זה אומר, כיוון שבידי לכפות את רצוני על הזולת, כך הוא מגדיר את זה. בכל מיני דברים, אני יכול לחלחם אותו לעשות כך או כך או כך, אני שולט עליו. אני משעבד אותו להיות עבד שלי בכוח, במה שלא יהיה כך. אז בכוחי גם לשבט את עצמי אל התכלית האמיתית. ואז כשהוא מבקש על יראה, זה לא סותר את העובדה שהכל בידי שמיים וחוץ מיראת שמיים, כי עצם הבקשה ליראה היא המעשה עצמו. אפשר להתחנן לקדוש ברוך הוא שיעזור בכל האפשרויות בעולם שאני אהיה, כן, שאני אגיע אל היראה. אני אעשה את העבודה, שאני אעשה את העבודה שלי, נכון, אבל עם סייעתא דשמיא ועוד ועוד ועוד. כן, אז זה לגבי עצמי. בוודאי אפשר לא ילדים. עכשיו לגבי הילדים זה יותר מורכב, כי הילד הוא בעל בחירה ויש לו דברים אחרים בראש. את כל זה אני מכניס גם. בעל פי דרכו שלו, אתה כתב את הורתך הקדושה, חנוך המפה את דרכו, אז אתה יודע בתלות דרכם, אז עזור להם, על כל אחד ואחד בדרך שלו, על אותו אני נסתר שבו, שבילד הזה שלי, בילד הזה שלי, שתגיע אליו ותאיר שם במקום הזה, נר השם נשמת אדם חופש חדרי בטן. חז"ל מגדירים את הנשום כנר, שמה אתה עושה איתו? עולה למעלה, מאיר את המגדלו, לא, יורד למטה, חופס חדרי בטן. והנשמה שלך תחפוס את המקומות האלה הלא סימפטיים. והכל אפשר לבקש, וזה עצמו חלק מהמייסה, זה המייסה. לא כל המייסה, מה זה אתה צריך לעשות? אז זה העירה הפנימית שאנחנו מבקשים גם על עצמנו, כן. גם על הילדים שלנו. כן. ומה באמת עושים עם הילדים? לא כל כך הולכים בדרך ולא כל כך מקשיבים? אז יש יהודי בשם דן טיומקין שכתב ספר שנקרא בוסר המלאכים ומסר כבר שיעורים לאלפי הורים, בדווקא הורים, מעט מאוד צעירים, בדווקא הורים, איך אנחנו מתמודדים עם התופעה המסוימת הזאת של ירידת הדורות שהגענו היום, אני מאמין, מקווה, לתחתית. כי רב חיים אומר את זה, רב חיים קניבסקי אומר את זה, שהגענו, אנחנו בעקבות המשיחה, ורב דב לנדו אמר את זה, זה ברור, זה ברור, אנחנו נמצאים בתחתית, איך מתמודדים עם הנוער הזה, שלא באשמתם, אלא יש הנהגה שקראת ירידת הדורות, שכל הנשמות המתוקנות כבר עלו, מה שנשאר תמיד, זה אותם שיעריים שעדיין לא תוקנו, ובהכרח זה הולך ונהיה יותר ויותר חמור. תיארו לי את המצב היום במציאות, אני זקן, אני כבר לא בעניינים. אבל תראו לי את המצב, זה פשוט, פשוט לא יאומן כי יסופר. אין אני. אבל לא אין אני במובן תהפוך את העני לעין. אלא העני הזה נשבר ומתרסק כל חמש דקות. אז יש השתדלות לעשות וללמוד כלים בספר אבות על בנים, אולי גם בוסר המלאכים, אבל גם כמובן להתפלל על זה, נכון? אין אפשרות בלי, אין אפשרות בלי. להתפלל זה גם תפילת השלה. חייב. או מהלב. שלושה שותפים הם באדם, אנחנו שותפים ריבונו של עולם, נעזור לנו לעשות את חלקנו בצורה נכונה, אבל נכון, תעשה גם אתה את חלקך. נכון, מעומק הלב, מעומק הלב. טוב, אז זה עירה פנימית. כן. והוא ממשיך ואומר עוד דברים להתפלל עליהם. ותן לכל גבייה וגבייה
מהם די מחסורה בכבוד. גבייה זה כאילו הגוף. הגוף, כן. ותן להם בריאות וכבוד וכוח, ותן להם קומה ויופי וחן וחסד. מעניין, זה הכל דברים נורא גשמיים, נכון. ואחר גם על זה צריך להתפלל. נכון, נכון, ויהיה אהבה ואחווה ושלום ביניהם, נכון. ותזמין להם זיווגים הגונים, שזה ודאי רק מהשם ידבר השמועים. אביו הם זיווגים הגונים מזרע תלמידי חכמים, מזרע צדיקים, וגם הם וזיווגם יהיו כמותם, ככל אשר התפללתי עליהם, כי זיכרון אחד עולה לכאן ולכאן. כל מה שביקשנו על הילדים, שיהיה כן. גם על הזיווג שלהם. כן. מעניין, לא מדובר פה תפילה דווקא לילדים להורים שהילדים שלהם בגיל שידוכים, אלא כנראה כבר מגיל צעיר צריך לבקש. אין הכי נבי. שהזיווג, שיכול להיות שעכשיו הוא ילד בגן טרום חובה, אבל שגם הוא יהיה לו קומה וחן וחסד ויופי כן. וחוכמה. הרבה אחרי יצירת הולד מכריזים בתפילין לפלין. אז הוא אומר, כן, אתה השם יודע כל תעלומות, לפניך נגלו מצפוני ליבי, כי כוונתי בכל אלה למען שמך הגדול והקדוש, ולמען תורתך הקדושה, על כן. אולי יש לי עוד נגיעות. בסדר? כוונתי בכל אלה, יש לי עוד כוונות, אני גם רוצה כבוד, אני גם רוצה משפחה. לא, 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 אני רוצה, הגוף רוצה כבוד וזה. אבל אני האמיתי רוצה... בדיוק, כן. כל השאר זה תנאים לתכלית האמיתית. אני יודע על עצמי, אני יודע שיש לי איזשהו פנטזיה. כל אחד, גם למוישה... שיהיה לי אני ואשתי ו... גם למוישה רבינו, כבוד הרב, אין אחד שלא. כל אחד, ודאי, כי אנחנו מורכבים מגוף ונשמה. נפש אלוקית, נפש בהמית. מה? כן, נפש אלוקית, נפש בהמית. כן, אז ודאי ודאי שקופץ. מוישה רבינו, כעס שלוש פעמים, כעס אחד שלישי במכה על הסלע, לא נכנס לארץ ישראל. מעלתם בי. נו, נו, אפשר להבין. ודאי, כל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו מבקשים על הרצון. על הרצון שלנו. לא מבקשים על מה שאנחנו ממילא שבועים שם. שזה לא הרצון שלי, זה הגוף פועל. אז בעומק העניין אנחנו באמת רוצים על שמך הגדול והקדוש, ועל תורתך הקדושה. כן. ולכן הוא אומר, על כן ענני השם ענני. כן. יש פסוק כזה. נכון. תורתך הקדושה, על כן ענני השם ענני. בעבור האבות הקדושים, אברהם יצחק ויעקב, או בגללם תושיע בנים. להיות הענפים דומים לשורשם, ובעבור דוד עבדך, רגל רביעי במרכובי, המשורר ברוח קודשך. סליחה רגע, מה זה רגל רביעי במרכובי? זה קשור, בדיוק מה דיברנו קודם, על הבנת המבנה של הבריאה כולה, מה זה רגל רביעית, מה זה מרכובי, למה רגל? יש מי שלושת הרגלים הקודמים, הרגליים, אברהם יצחק ויעקב, למה דוד זכה? במה? צריך את הדברים האלה, כן, ולמה יש ארבע פרשיות בתפילין? כי נגד ארבע רגלי המרכובה. הוא כאילו משחרר פה בתפילה כאלה משפטים קצת בכוונה, שדורשים הבנה מעמיקה יותר. אני... זאת באמת תפילה מתוחכמת שזורקת לנו, אל תהיה שטחי, תביני יותר לעומק. אני לא מבין איך אפשר אחרת, הרב. אנחנו השייטת 13 של כל האנושות כולה. אנחנו המובילים, אנחנו ממלכת כהנים וגוי קדוש. רק אנחנו קיבלנו תורה מפי השם בכבוד ובעצמו שתי הדיברות הראשונות, אנוכי ולא יהיה לך. באנוכי זה ראשי דיברות, אנא נפשי כתיבת יהיבת. אני את עצמי מסרתי. אז זה לא לדעת את השם? מה זה השכל וידע אותי? לא בלא חכם בחוכמתו ולא בגיבור ולא בעשיר ובעושרו, אם בזאת יתעלל מתעלל, השכל וידוע אותי. מה זה השכל? הכהן אומר, זה לימוד פנימיות התורה וידוע, זה הדבקות למען, הכל למענו. כך ממש מפרש. השכל, אם אתה לא יודע, מה משמעות הדבקות? ואנחנו כנראה גם בדור שזה יותר קל, זאת אומרת, אפשר להנגיש את התורה, אפשר למצוא שיעורים. כן.
אפשר למצוא ספרים מבוארים. זאת אומרת, אתה לא צריך היום לדעת כתב רש"י, הכל יש. ולשבת כל היום בשביל לקבל את השיעורים. כן. אז כל אחד יכול למצוא את הרבנים, את השיעורים שמדברים אליו, ולהעמיק בזה יותר, יש פחות תירוצים. ודאי, ודאי. גם אולי מזכיר את דוד המלך, כי זה הקדמה למה שהוא הולך להביא עכשיו פרק תהילים. אז הוא אומר, המשורר, הלל יונה המשורר ברוח קודשך, שיר המעלות, אשרי כוירי אדוינוי הולך בדרכיו, יגיע כפיך יתוכל אשריך וטוב לך, אשתך כיפן פוריה ביריתי ביתך, בניך כשתהיה זיתים סביב שולחניך, הנה ככן יברך גבר ירא אדוינוי, גבר ירא אדוינוי, יברכך אדוינוי מציון וראה וטוב ירושלים כל ימי חייך וראה בנים ובניך שלום על ישראל. ויש לנו גם פה שלושה פסוק, הורני השם דרכך, הלך בעמיתך. רגע, הרב מצביע שזה ייכנס לפריים, זה העמיתה של הרב? זה זה המקום היחידי שפנוי בלילה הראשון, אז אני ישן פה. וזה התמונות, יש תמונה של אבא ושל סבא. שני הסבים. שני הסבים. סבא מצד אבא, סבא מצד אמא. יש פה עוד מדבקה, שיביתי השם לנגדי תמיד. ויש פה עוד תמונה שכתוב בה שלושה פסוקים, הורני השם דרכך. אהלך בעמיתך, יחד לבבי ירא שמך. פסוק בתהילים. כן. זה כתוב. במיוחד הפסוק הזה שהוא זכה להיות מעל מיתתו של הרב. הוא כותב, כמו שכתוב, תראה לי כלום את הדרך שאני אבין את התכלית שראה את המבנה. ואני אתן לי את הכוח ללכת באמת הזאת ויחד לבבי שבכל מה שאני עושה יהיה יראה, לא עם שום פניות אחרות, ויראה ואהבה. איך הרב קיבל השראה לכתוב פסוק? לא, אני כתבתי, מישהו שלח את זה והוא לא זוכר אפילו מי. יפה. טוב, וואו, אז רגע, אולי צריך לעשות זה מסחרי, אולי צריך להדפיס עוד כאלה והרב יחתום למטה. כמה אני מקבל על כל מודעה. הורני השם דרכך, אהלך בעמיתך, יחד לבבי ליראה שמך. טוב, יפה. אנא אדוינוי שומע תפילה, יקוים בי הפסוק, ואני זאת, בריתי אותם, אמר אדוינוי, רוחי אשר עליך, ודברי ששמתי בפיך, לימושו מפיך, פי זרעך, פי זרע זרעך, אמר השם, אמר אדוינוי, מעתה ועד עולם. יהיו לרצון עם רפי ויהיו לי בפניך, אדוינוי צורי וגואלי. אמן. אמן ואמן. וואו, איזה תפילה. כן. אז להגיד אותה זה טוב, ללמוד דרכי השם זה ודאי טוב, אבל גם אפשר להתפעל גם לא רק את הנוסח התפילה, גם תמיד להתפעל, נכון? בכל רגע, ודאי. אני לא צריך דווקא, אפילו בקטנה. טוב, תודה רבה, אני פעם הבאה שאני אגיד תפילת השלה זה יהיה אחרת בזכות הרב. תודה על העידוד כל הרב, אני מודה לך.